תומר אימן הוא יוצר סרטי דוקו מכונה. נפגשנו לשיחה על סרטו החדש, אני לא, בקולנוע לב ברמת השרון. אנחנו עם תומר אימן, היוצר הדוקומנטרי הנפלא, טור הפרסים, כדי לדבר על הסרט אני לא, וגם על הדרך שבה אתה עושה סרטים, כי אתה מתאהב בדמויות. אני, אם אני לא מתאהב בדמויות שלי, ואני לא מרגיש שאני אשתנה בגלל השהות איתם ביחד, לא מעניין אותי לעשות את הסרט הזה. טוב, לפני שאני אנגן את השיר, אני מוכרח להגיד שזה פעם ראשונה שאני עושה דבר כזה, מצטער אם אני אפשל. סיפור האהבה האחרון שלך הוא אורן לוי, ילד מאומץ מגואטמלה. שהורים ירושלמים מאמצים אותו, שמאובחן כאסברגר, ילד עם קשיים שחי בפנימיה, ואתה נכנס לתוך התא המשפחתי שלו עם ההורים המאמצים, ומה אתה רואה? אני הולך לפגוש את ההורים המאמצים, אומר להם שאני רוצה לעשות סרט על הילד שם שפגשתי, שהוא נגע לליבי, אני מת עליו, אני חולה עליו, הוא מהמם, הוא חכם, הוא מצחיק, באותו רגע שניהם מסתובבים ומתחילים לבכות. הם אומרים לי, אתה מדבר על הבן שלנו? זאת אומרת, הם היו במצב שמסר חיובי, אמירה חיובית על הבן שלהם, זה לא אמין וזה לא הגיוני. כל החומר שאני טקתי עכשיו נמחק. באמת? כן, בגלל קמצן הזה שלא מוכן לקנות מחשב חדש. אולי הוא לא קמצן ופשוט אין לו כסף. חק לי. סבן סנאב הזה. איך הגעת לאורן? אני הולך להדריך קבוצת נערים ונערות בפרויקט חברתי, ואז אורן עושה לי בעיות בפעם הראשונה, לעצמי אני אומר רק שלא יהיה בקבוצה שלי. ואז אני תופס אותו רגע לפני שנפרדות דרכנו. תגיד לי, מה הבעיה שלך? למה אתה כועס זועם? למה אתה מקלל? הוא אומר לי, הם לבנים ואני שחור. נולדתי בגואטמלה, גיליתי בגיל צעיר, כי זה לא הגיוני הורים כאילו לבנים עם ילד שחום. שני ילדים מאומצים מגואטמלה. כן, מביאים את אורן, רואים כי טוב, מה עושים, נוסעים לגואטמלה עוד פעם ומביאים את הילדה הכי חמודה ומתוקה בעולם, את מיכל, ובונים תא משפחתי ירושלמי, בירושלים. נהניתי מכל יום של אימהות, אבל הבעיות של אורן צפו יותר ויותר. והוא אובחן כאסברגר. הוא לא אובחן כאסברגר, הוא התחיל בדרכו כאפילפסיה, כן. בולמי, אוטיזם, מולטי פרסונליטי, דמות. מה, איזה הגדרה אתה רוצה בספר הפסיכולוגיה? כל פעם אמרו שזה לא נכון. אבל אחד הדברים זה דווקא כל הגאונים, כל הפרופסורים ודוקטורים בדרך, שחושבים שאחרי חצי דקה הם יכולים להבחן ילד או ילדה ולקבוע את עתידם. קשה לי לקרוא מבטים. ובסוף יחברו שיש לי אספרגר. אני לא חושב שיש לי את זה, אבל זה כך יבחנו אותי. אתה מתחיל לעקוב אחריו, ותוך כדי שאתה מצלם, אחרי שנה, שנתיים, הוא פתאום אומר שהוא רוצה לפגוש את ההורים הביולוגיים בגואטמלה. השם האמיתי שלי זה קרלוס דלרוסה. אבל זה מפחיל אותי, נראית כמוני. היה לה גם אספרגר לדעתך? שאלה יפה, אני לא יודע. אורן מגייס את כל המשפחה, החלטה מאוד אמיצה של המשפחה, ואני מצטרף אליהם לגואטמלה. הולה. הולה. שלום. ממת בורה. שלום. החלק הראשון של הסרט הוא לא מוכן לחבק אף אחד, ואם כן, הוא עושה טובה אחרי שמתחננים, וכשהוא מגיע לגואטמלה, הוא מחבק. הילדה הקטנה, שזה הבת של האח הביולוגי שלו, הוא מחבק ומאמץ אותה. האמא הביולוגית שלו, אנריקטה, לוקחת אותו. זאת אומרת, משהו שלא קשור למילים ולא קשור אולי לשפה, קשור לאיזה רובדים אחרים, הוא חזק בחיים שלנו מאוד. ועולה גם שאלה נורא עמוקה. איזה חיים לאורן היו יכולים להיות בגואטמלה לעומת החיים הטובים שהמשפחה שלו מציעה לו? שאלות על חיים והורות. בכלל, כל מוסד האימוץ. כל הדבר ההירואי הזה של אימוץ, למי הוא מתאים, כמה הוא מתאים, בואו רגע תחשבו עליו. אני אין לי תשובה חד משמעית, ואני לא אומר בעד או נגד, אני אומר אפילו יותר עמוק לגבי שאלה על הורות, שזה נושא שמאוד מעניין אותי בכל היצירות שלי. הורות, הורים, ילדים, בחירה, מה קורה שהילד שלך לא בדיוק מה שאתה רוצה. יש לך ילדים, נכון? כן. אז מה קורה שהילד שלך הוא לא בדיוק מה שרצית? מתי אתה אומר לו, חביבי מותק, הדלת סגורה? אתה משאיר צוהר פתוח או שאתה סוגר? שאלות רלוונטיות לכולנו. שלום יפי יופי, מה נשמע? אחד הדברים החזקים שיוצאים מהסרט וגם במרחק של השנים, שהוא הפך להיות בן אדם שמח ומאושר ולא ממורמר ומתוסכל. היה לו סיבות להיות סליחה, להיות מאושפז היום באיזה מקום סגור. אתה תראה את אורן היום, אני, אתה, אנחנו צריכים להתבייש בכל השנים שהגדירו אותו בכל ההגדרות. אז בוא נתבייש. אני, איך מתביישים פה בתוכנית הזאת? כמה שניות של בושה ונתקדם.
טוב שיש תומר אימן בעולם שמתאהב בדמויות, מוכן לעקוב אחריהם עד קצה העולם ולעשות סרטים יפים. תודה רבה לך. תודה רבה, ורק תזכור דבר אחד, אני בר מזל שפגשתי את אורן לוי בחיים שלי. פתח לי את החיים, שינה אותי לגמרי. ואנחנו ברי מזל על היצירות, תודה לך. תודה. תודה רבה לתומר אימן ולמשפחת לוי. הסרט אני לא מוקרן בקולנוע לב ברחבי הארץ. אלונה, אהבה בין הורים וילדים, זה עסק מורכב, בטח ובטח כשמדובר באימוץ. אני חושבת שכמה שאנחנו מנסים לתאר את זה ולחשוב על זה, אי אפשר אפילו להסביר את זה בהתחלה. אני חושבת שאפילו בתור, כשהייתי בהיריון הראשון ואמרתי, אוקיי, אז זהו, אז מתפתחת אצלי עוברית, היא נולדה ואתה אוהב אותה באהבה שאתה אפילו לא יכול לתאר במילים. זה משהו בלתי נתפס אפילו. יש קטע בסרט שאורן אומר, אני יודע שאני מרגיז אותם, אני כל הזמן רוצה לראות כמה הם אוהבים אותי. ולכן עוד ועוד לדחוף לקצה. זה אחד הדברים שהכי קשה לנו כהורים. כי מצד אחד אנחנו אוהבים אותם אהבה ענקית, ומצד שני חלק מהתפקיד או התפקיד העיקרי, זה גם להציב להם גבולות, להגיד להם, אוקיי, עד כאן, וגם לחנך אותם להתמודד עם מצבים מאוד מורכבים וקשים בעולם. זאת אומרת, אי אפשר רק לתת, אפשר צריך להעמיד את הגבולות האלה. הוא הובחן כאסברגר, ובדיעבד התברר שזו לא הבחנה הנכונה. אתם מפספסים הרבה, רק שנדע. אני חושבת שכמו כל תחום, כמו כל דיסציפלינה ברפואה, אני בטוחה שיש לא מעט פספוסים. עכשיו, אני תמיד אומרת, כשאנחנו נותנים הבחנה, מה שבעיניי נורא חשוב, זה בעצם איזשהו תואר או איזשהו מצב שאתה חי איתו, ואנחנו נותנים לזה שם. ואתה מישהו בא ואומר לי, אני עצוב וקשה לי לישון, ואין לי כוח לצאת מהמיטה, ואני לא נהנה משום דבר, ואני אומרת, יש לך דיכאון, אז הוא לא יופתע. ואנשים שבאמת בסופו של דבר אנחנו מתארים אותם שיש להם הבחנה של אוטיזם או על הספקטרום, הם הרבה פעמים מתארים איזושהי שונות, מגיל מאוד צעיר. אני לא מבין סיטואציות חברתיות. כאילו מישהו אומר לי, אני הולך לפגוש אותך, והוא לא פוגש אותי, אז למה הוא לא פוגש אותי? או בוא נקבע. או אתה נראה טוב, מה אני באמת נראה טוב? שאלות. כאילו, מה עומד מאחורי זה? לא עבודה קלה. לא.